כמה טוב שבא הסתיו, כתבה ריקי זקן. בדשא מול ביתי רוקד נחלי אלי, הוא מגיע הרבה עכשיו כי יגיע לו הסתיו. כמה טוב שבא הסתיו, השמש לא מזיעה והרוח כלילה. הנחלי אלי שר בקולו הנפלא, כמה טוב שבא הסתיו, נחלי אלי עם סינר צבוע שחור לבן, מנענע בזנב. נחלי אלי קופצני וקליל בדשא מול ביתי.